מה ההבדל בין אירוע מושלם, מושקע, שיש שם פשוט טירוף, לבין אירוע בינוני, נורמלי, רגיל. בסך הכל הרי גם בזה וגם בזה יש אוכל, יש תזמורת. ההבדל נמצא בפרטים, וזה מה שהרמח"ל מלמד אותנו במסילת ישרים. ענייני החסידות, אף על פי שכבר קבועים בלב האדם הישר התחלותיו ויסודותיו, אם לא יעסוק בהם, יראה פרטיו ולא יכירם, יעבור עליהם ולא ירגיש בהם. הפרטים זה הסיפור. אלוקים, אומרים האנשים, נמצא בפרטים הקטנים. אם אנחנו רוצים להיות אנשים שעובדים את הקדוש ברוך הוא באמת מכל הלב, זה יפה שאנחנו יודעים בגדול מה לעשות, אבל צריך להתעמק וללמוד כדי להיות מודעים לפרטים. שם נמצא השינוי. קחו משימה ליממה הקרובה. בואו נחשוב על שני דברים שאנחנו עושים במשך היום, איפה אפשר לשדרג דרך הפרטים הקטנים. בהצלחה רבה לכולנו.